ריבונו של עולם, הריני מוחל לכל מי שהכעיס והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בין בכל אשר לי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בדיבור, בין במעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר, לכל בר ישראל, ולא יענה שום אדם בסיבתי. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שלא אחטא עוד, ולא אחזור בהם, ולא אשוב עוד להכיסך, ולא אעשה הרע בעיניך, ומה שחטאתי מחוק ברחמך הרבים, ולא על ידי ייסורים וחלאים רעים. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. השכיבנו אבינו שלום, ועמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום. ותקננו בעצה טובם לפניך, והושיענו מהרה למען שמך. ופרוס עלינו סוכת שלומך, והגן בעדנו, ועשר מעלינו אויב, דבר וחרב, ורב ויגון, ועשר שטן לפנינו ומאחורינו, ובצל כנפיך תסתירנו, ושמור צאתנו עוברנו לחיים טובים ולשלום, מעתה ועד עולם, כל שומרנו מצלנו אתה. שמא ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום, על לבביך, ושינמתם לבניך ודיברת בם. בשבתך וביתך, ולכתך בדרך, ושכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לתתפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה, אם שמוע תשמעו אל מצוותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם, ולעבדו בכל לבבכם, ובכל נפשכם, ונתתם את ארצכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת דגניך, ותירושך ויצריך, ונתתי עשב, ושדך, למתך, וחלת וסבת, ישמרו לכן, פן יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרה אף אדוני בכם, ועצרת השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה. ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דבריי אלה, על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לתתפות בין עיניכם. ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם, בשבתך וביתך, ולכתך והדרך, ובשכרך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים ועל הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית, על כפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית, הכנף פתיל תכלת, והיה לכם ציצית, וראיתם אותו, וסחרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי,
והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת. יעזו חסידים לכבוד, ירננו על משכבונותם רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. יעזו חסידים לכבוד, ירננו על משכבונותם רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. יעזו חסידים לכבוד, ירננו על משכבונותם רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה וגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד ולילות. הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. יברכך אדוני ושמריך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ישב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן, אומר לאדוני מחצי ומצדתי, אלוהי אפתח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, ובבותו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה. צינה וסחורה אמיתו, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מקטב ישות צהריים. יפול מצדך אלף, ובובה ממיניך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה. כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעוניך. אלוהינו ואלוהי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו, ותתעלה מתחייתנו, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף, לומר לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל אנחנו ואבותינו חטאנו, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, טפלנו שקר, שקר, יעצנו רע, כזבנו, לצנו, מרדנו, ניאצנו, צררנו, אבינו, פשענו, צררנו, כשינו עורף, חשנו, שיחתנו, תיאבנו, טעינו, תיאטנו, סרנו מצוותיך, משפטיך הטובים, ולא שווה לנו, ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. מה אנו נאמר לפניך, יושב מרום, ומה נספר לפניך, שוכן שחקים? הלא כל הנזכרות והנגלות אתה יודע, אתה יודע רזי עולם, ותעלומות סתרי כל חי, אתה חופש כל חדרי בטן, ובכן כליות ולב, אין דבר נעלם ממך, ואין נסתר מנגד עיניך, ובכן, יהי רצון לפניך, אדוני אלינו ולאבותינו, שתרחם עלינו, ותמחול לנו על כל חטאותינו, ותכפר לנו על כל עוונותינו, ותמחול ותסלח לנו על כל פשענו. למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבה, חנני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחה בשעי,
ערב כבסני מעווני ומחטאתי תארני, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי, למה תצדק בדבריך, תזכה בשבתך. אין אבון, אין באבון חוללתי, ובחטא החמתני עמי. אין אמת חפצת בטוחות, ובסתום חוכמה תודייני. תחטאני באזוב ואת אר, תחפסני ומשלג אלבין. תשמיעני ססון ושמחה, תגלנה עצמות דיקיתה. אסתר פניי מחטאי, וכל אבונותיי מחה. לב טהור ורע לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. את תשליכני מלפניך, ורוח קדשך תיקח ממני. אשיבה לי ססון אישך, ורוח נדיבה תשמחני. הלמדה פושעים דרכך, וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים, אלוהי תשועתי. תרנן לשוני צדקך, צדקתך, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. קיר תחפוץ זבח, ואתנה עולה לא תרצה. זבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונתקה. אלוהים לא תבזה, היטיבה ברצונך את ציון תבנה חומות ירושלים. אז תחפוץ זבחי צדק, עולה וחליל, אז יעלו על מזבחיך פרים. שירה למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאן יבוא עזרי. עזרי מהם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני שומך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. גד ידוד יגודנו, והוא יגוד עקב. עקב יגוד והוא יגודנו. גדוד גד. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב. עקב יגוד והוא יגודנו. גדוד גד. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב. עקב יגוד והוא יגודנו. גדוד גד. אם תשכב ולא אם תשכב לא תפחד, ושכבת וערבה שנתך. אם תשכב לא תפחד, ושכבת וערבה שנתך. אם תשכב לא תפחד, ושכבת וערבה שנתך. וטוב אלין הקיץ ברחמים, וטוב אלין הקיץ ברחמים, וטוב אלין הקיץ ברחמים. לשועתך קיוויתי אדוני, לשועתך קיוויתי אדוני, לשועתך קיוויתי אדוני. אתה סתר לי מצער, תצרני, רני פלט, תסובבני סלע. אתה סתר לי מצער, תצרני, רני פלט, תסובבני סלע. אתה סתר לי מצער, תצרני, רני פלט, תסובבני סלע. תודיעני אור החיים, סוב השמחות את פניך, נעימות בימינך נצח. תודיעני אור החיים, סוב השמחות את פניך, נעימות בימיניך נצח. תודיעני אור החיים, סוב השמחות את פניך, נעימות בימינך נצח. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה, כי יבוא מועד, כי נא תאמרון לאום הליה דשמיה, וארכה לה עבדו יעבדו. מערה ומין תחות שמיה אלה, וידך אפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת.